הארנק של רובנו כבר מתפקע מרוב כרטיסי מועדון, אבל יש רק כרטיס אחד שיגרום לכם להגיד פיס, זה כרטיס? תכירו את פי אקסטרה החדש של פאגי, הכרטיס שנותן פי אקסטרה הטבות גם ללקוחות וגם לבעלי החנויות. אז איך זה עובד? כל לקוח פאגי שמצטרף למועדון מקבל מארז עם שני כרטיסים, כרטיס אשראי וכרטיס ניתן. בכל פעם שלקוח משלם עם כרטיס האשראי בעסק חבר מועדון, הוא צובר אוטומטית אחוז מסוים מהקנייה לכרטיס הניתן. אותו יוכל לנצל בכל אחת ממאות העסקים במועדון פי אקסטרה. רוצים דוגמה? קבלו! נתי רכש מכונת קפה בחנות מוצרי חשמל ושילם עם כרטיס האשראי פי אקסטרה. באותו רגע הוא צבר 7% מהקנייה לכרטיס הניתן פי אקסטרה. כמה ימים אחר כך נתי זקוק לחולצה חדשה, אז הוא נכנס לחנות בגדים שגם היא חברה במועדון פי אקסטרה, שולף את הכרטיס הניתן ומגהץ את החולצה. הבנתם? מגהץ. רגע, עכשיו תשאלו, מה זה נותן לי כבעל עסק? דבר ראשון, פרסום. כל עסק שיצטרף לתוכנית יהנה מחשיפה גבוהה למאות אלפי לקוחות פוטנציאליים במסגרת קמפיין ההשקה של הכרטיס. שתיים, כמה לקוחות. פי אקסטרה הוא לא עוד מועדון. כאחד הבנקים הצומחים בישראל עם מערך מחירות מתקדם, יש לפאגי את כל היכולות להפוך את פי אקסטרה למועדון הלקוחות החזק במגזר, מה שיבטיח מאגר לקוחות רחב ואיכותי לעסקים החברים במועדון. 3. פיתוח יתרון תחרותי. כל עסק שיצטרף לנבחרת העסקים של פי אקסטרה יהנה מעדפה ברורה מול מתחרים שאינם חברי מועדון. בקיצור, מועדון הלקוחות פי אקסטרה אוטוטו באוויר, ולכם יש את כל הסיבות להמריא יחד איתו. הולך להיות פיצוץ. טוב די, חפרתי. פי אקסטרה מבית פאגי.